וברוכים הבאים לעוד פרק של היידרודוג 1643. היום אני הולך לשחק בלוקינג דד. הנה, בלוקינג דד. זה משחק מאוד מאוד כיפי. למרות שיש אנשים שאומרים שהוא לא כיפי בכלל. נגיד חלק מהחברים שלי אומרים שהוא בכלל לא כיפי. ואני לא מבין למה, כי הוא לא כזה נורא. אז אם אתם לא מכירים בלוקינג דד, זה די רע, די מאוד רע. אז כרגע אנחנו נמצאים במטוס, ומתישהו אנחנו יוצאים מהמטוס הזה, וכל אחד מקבל נשקים וכדורים ורובים, ואנחנו צריכים להרוג כמה שיותר זומבים. עכשיו, ברגע שהורגים אותך אתה הופך לזומבי, אבל מה שחבל, מאוד חבל לדעתי, זה שאתה לא יכול לשחק את הזומבי, אתה יכול רק להסתכל על הדמות שלך כזומבי. אוקיי, אז התחלנו את המשחק. יופי. בדרך כלל זה היה נתקע לי בחלק הזה, ולא הייתי יכול לעשות יותר כלום, ואז היה מוציא אותי מהייפיקסל. ה-IP של הסרבר יהיה בדסקריפשן. תוכלו להיכנס, לשחק כמה שתרצו. טוב, איך אני עולה לעיר הזאת ששם? אבל מה שהכי מפחיד במשחק זה שמשום מקום פתאום אתה שומע רעש של זומבי, ואז אתה מסתכל אחורה והוא מאחוריך והוא תוקף אותך. איזה מזל שיש שזה היה פה, אחרת הייתי מת כבר, ואני כל כך לא רוצה למות. לא! לא! וואי. אני לא כזה משהו במשחק, כי התחלתי לשחק אותו ממש לא מזמן, וכאילו אין לי ממש הרגתי אותו, איזה אדיר אני. אוקיי, בוא נמשיך. אני הולך להצמד לבחור הזה כי הוא ממש טוב. הרגתי שני זומבים. נשארו עוד 20 שחקנים, כנראה שאחד מת. אחד, מישהו מת. כי היינו 36. נראה לי שהוא מת. וואי, אני מתחיל להיות ממש טוב בזה. וואו, זה היה מלחיץ מימדים. זה היה הדבר הכי מלחיץ שהייתי. יש פה משהו? לא. אין פה תיבה אפילו. מה? לא, הצילו, די. אוי ואבוי. רק אל תאמרו שזומבים באים. באמת, זה כל מה שאני רוצה לדעת. הם מפחידים אותי נורא, הזומבים האלה. וואי, אני חייב לאכול. איך אני עושה את זה בלי שהזומבים יהרגו אותי? יש איזה קטע מתישהו שיש פשוט המון. אוי, אומייגאד, זה היה מפחיד. אומייגאד, זה היה מפחיד. אלוהים ישמור. מה לעשות? פאק, אין לי כלום. מרתי. איזה כיף. איפה הזומבי שיש לי את הראש שלי? הנה, זה מה שהתכוונתי. אתה לא יכול לשחק את עצמך זומבי, אבל יש פה אנשים שהראש שלהם נמד לי. שהזומבי שיש עליו את הראש שלי זה אני. זה כאילו אני הזומבי. אין לי מושג ממש איך אומרים את זה, אבל סליחה, אבל איך שאמרתי זה נראה לי הכי הגיוני, למרות שזה לא הגיוני בכלל. איך הם עפים באוויר? כאילו מה? מי נשאר? וואו, נשארו דווקא הרבה.
אוקיי, הבת הזאת מתה. אני רוצה לראות אותו. איפה הוא נמצא? אוקיי, אז רק הוא נמצא, רק הוא נשאר. לא, האמת היא גם הוא מת. טוב, אז נגמר המשחק. תודה שצפיתם בי. ונתראה בפרק הבא. יאללה ביי.